שלום לענת מוצא, מנהלת קלינית בחברת נובה מדיקל. שלום. יש לנו פה בחור, והיום כל התוכנית שלנו היא בנושא גברים, ואנחנו יודעים שכל הזמן יש עלייה הולכת וגוברת בעניין של טיפולי גברים, במיוחד בהסרת שיער ובטיפולים בכלל. נכון. מתחילת שנות ה-2000, אני יודעת ש-88% יש עלייה בכמות הגברים שמגיעים לטיפולים. את צודקת? צודקת ב-100%. לפי מחקרים שנעשו בארצות הברית, אז יש באמת עלייה של 88%, זה אצל גברים, ובכלל זה תחום שמתפתח. בשנת 2010 הוא עמד על 2.1 מיליארד דולר, וואו. שוק עולמי, והצפי שבשנת 2017 נגיע ל-3.5. בסוף הם יעברו אותנו. כן. אוקיי, ואנחנו מדברים פה היום על הסרת שיער, ואני חייבת קודם כל לסדר את העניינים קצת. מגיעות אליי לקוחות לקוחות משני המינים, ובאות לטיפול בלייזר. אז יש טיפול בלייזר, טיפול באינפרה ו-IPL. בואי נעשה קצת סדר. אוקיי, אז באמת יש לנו שתי שיטות עיקריות, שזה באמת IPL ולייזר. IPL גם ידועה בשם אינפרה אדום או בשם קרן אור, אותו דבר. זאת אומרת, אם את באה למכון הורים לחצי, עושים באינפרה, IPL, קרן אור, אותו דבר. ויש את שיטת הלייזר. IPL עובדת בספקטרום של אורכי גל, זאת אומרת שיש לנו כמה אורכי גל, זה כאילו טווח, והלייזר זה קרן אור אחת ממוקדת ומפוקסת. וזה ההבדלים ביניהם. הרבה פעמים מתבלבלים, ובאמת הרבה פעמים קוראים להם בשמות לא נכונים. ניתן גם להבחין בזה הרבה פעמים ויזואלית, לפי גודל הידית. ויש בעצם שתי שיטות, HR ו-SHR. מה שאנחנו רואים פה זה SHR. SHR. נכון. אז מה ההבדל בעצם בין HR ל-SHR? HR, קודם כל, זה ראשי תיבות של הרי מובל. נכון, זה השיטה הוותיקה, הישנה, שבלייזר אושרה לראשונה בשנת 1995 על ידי ה-FDA, ובקרן אור ב-1997. וזו השיטה הוותיקה שעבדה שנים ועבדה טוב. לפני 5.5 שנים לערך הוצאה השיטה המתקדמת, שזה שיטת ה-SHR, שזה סופר הרי מובל, שיצרה באמת מהפכה בתחום הסרת השיער, בגלל כמה יתרונות שיש לה ומטיבה. עם המטופל. ומה זה בעצם הטכנולוגיה הזאת של הסרת שיער, מה שהיה, מה שיש לנו היום, כאילו איך זה בעצם עובד? החום משפיע בעצם על השערה? נכון. או שהיו עושים אז במחט? בערך משהו כזה, אבל העיקרון בכלל בהסרות שיער זה ליצור חימום בזקיק השערה. נכון. כדי לנתק אותו מיני אדם שמזין אותו. כל שיטה עושה את זה בדרך אחרת, אבל זה העיקרון המנחה. השימוש הוא שימוש בפיגמנט המלנין שנמצא גם בשערה וגם באור. ב-HR אנחנו עושים את החימום הזה באופן נקודתי, חד פעמי, בעוצמה מאוד גבוהה, זאת אומרת פולס אחד מאוד מאוד חזק. מחממים ומנתקים. ב-SHR, כפי שאנחנו יכולים לראות את לנה עובדת, אנחנו עובדים בפולסים מרובים, מערכת הסופרן עובדת על 10 הרץ, זה אומר 10 פולסים בשנייה, היא עובדת בעוצמה נמוכה והיא עובדת בתנועה על שטח עבודה. מה שזה גורם, זה גורם למעשה לתוצרים טובים עבור הלקוח. כדוגמה, הגברים שלנו הם קצת... כן, זהו, זה בדיוק מה שרציתי לשאול. שבדרך כלל גברים שמגיעים לא שואלים אם זה עובד או לא עובד, זה נשים. הם שואלים כואב או לא כואב. נכון. אז זה כואב? אז זה לא כואב. כפי שאת רואה, המטופל שוכב נרדם. יש הטוענים שזה אפילו מקביל למסאז' באבנים חמות, כי החימום מאוד מאוד נעים ובהדרגה, שזה היתרון של זה, והטיפול הוא לא כואב. באזורים מסוימים, כאשר השיער הוא מאוד מאוד צפוף וטרמינלי, מרגישים מקצוץ לא נעים. באסת הטכנולוגיה הקודמת, אנחנו כרגע עובדים בלייזר, כדי לעבוד בלייזר בטכנולוגיית HR, רוב המטופלים צריכים מלחוש, נכון, וגם אז, נכון. כמו שאומרים לי, לקוחות שלי, הם נתלים על התקרה מכאב. וזה לא. לא. דבר נוסף שתמיד ככה מטריד לקוחות, ואני יודעת שאני לא מאמינה בזה, פעם הסרת שיער הייתה לצמיתות. אצלי אין דבר כזה לצמיתות. מה אצלך? גם לא. גם לא. והאמת שזה כבר בחוק, זה כבר לא רק אצלי ואצלך. אוקיי. וזה גם לא מגיע רק בישראל, זה מארצות הברית. פעם היו אומרים הסרת שיער לצמיתות, היום אומרים הפחתת שיער לצמיתות. עם השנים גילו שבאמת לא ניתן להסיר את השיער באופן מוחלט וסופני, שלא תהיה שערה אחת על האור. ולכן היום מבינים שבגלל תהליכים פיזיולוגיים שקורים לנו בגוף שלא בשליטתנו וגם לא ניתן לצפות אותם, כמו שינויים הורמונליים, היבטים גנטיים, לא ניתן להסיר את כל השערות באופן מוחלט, וגם הן יכולות, גם אם שיער צערה, זקיק רדום יכול להתעורר בעוד כמה שנים מתהליכים כאלה ואחרים. ואחר אנחנו מדברים על הפחתת שיער לצמיתות, ולא ספק נותנים תוצאות ואיכות חיים, אבל זה לא מוחלט. יש לי שאלה לגבי צורת העבודה של לנה, היא מסתובבת עם המכשיר. פעם בעשרות שיער היו נשארים כמו לוחיות כאלה.
ואם מסתובבת זה אומר שזה לא ירד לי בלוחיות, שהשיער ירד חלק, הומוגני נכון. יותר? בשיטת ה-HR עובדים נקודתי, זה נקרא סטיישנרי, ולפעמים נוצר רווח בין העבודה. עבודה, נכון. ואז נוצרים פסים, הגברים יוצאים קצת כמו זברות. בדיוק, לא כיוון כבר. שהעבודה, כן. כיוון שהעבודה כאן היא בתנועה, היא נקראת in motion, שזה פטנט של אלמה לייזרס, אנחנו מקבלים כאן תוצאות ללא פספוסים, כיוון שהעבודה היא בין הגרידים, בין החלקי כן. העבודה, היא בתנועה ולכן אין פספוסים. עכשיו תחזור אלייך בהמשך. חזרנו אליכם. בואי נראה איך התקדם הטיפול. אני רואה שהאור לבן בלי כתמים אדומים, אין כוויות. בוודאי אין שלא. אין סכנת כוויות בטיפול הזה? בוודאי שלא. זה אחד היתרונות שאנחנו עובדים באמת בעוצמה נמוכה בפולסים מרובים ובתנועה. הסיכוי לקביעות פה אפסיים, זה קביעה רוב הסיכויים שהיה טעות של המטפלת, אבל זו טכנולוגיה הבטוחה ביותר שיש. ולגבי גוון האור, הוא קצת שזוף. בדרך כלל יש בעיה עם גווני אור רוקעים. עם הטיפולים האלה, עם ה-SHR, אין לנו את הבעיה הזאת? אנחנו יכולים לעבוד על כל גווני האור, כולל גווני אור 5 ו-6, שזה מה שמתאפיין אצל עדות של תימנים, אפילו אתיופים. זאת אומרת, ממש כאור, אין שום בעיה לעבוד עם הטכנולוגיה הזאת, וגם בקיץ, הטכנולוגיה הזאת, וזה אחת המהפכניות בתחום הזה, שאנחנו יכולים לעבוד בקיץ. צריך 3 ימים, 5 עד 5 ימים לפני ואחרי טיפול לא להיחשף לשמש, אבל אחר כך אין לנו שום בעיה. ואצל נשים יש אזורים מסוימים שהם עובדים טוב יותר, כלומר שהסרת שיער עובדת טוב יותר ורואים תוצאות במהירות. איך זה את הדברים? גם יש לנו אזורים שהם באמת יותר, מגיבים יותר טוב, שזה כמו עצמות עלי חיים ועורף, שזה גם דרך אגב הולך ביחד בקיץ בשמש, כי עם הטכנולוגיה הזאת אפשר לעבוד בקיץ, אז אין בעיה לעשות את האזורים הללו. לאחר מכן תלוי מי עושה את זה, אבל אזורים ידיים ורגליים מגיבים אחר כך טוב, ישבן, לאחר מכן חזה ובטן ובסוף גב וכתפיים. עכשיו חשוב לי להסביר מה זה אומר לא מגיבים טוב. זה אומר שלוקח יותר זמן להשיג את התוצאות, זה לא מניע לו לעשות את הטיפול. בגילאים צעירים יותר זה, הזמן טיפול הוא יותר ארוך, זאת אומרת צריך לעשות יותר טיפולים, אבל זה נותן איכות חיים נהדרת. מה עם שיער סיוון? לא ניתן להסיר עם שיער לבן, כיוון שאין לנו פיגמנט שם, ואנחנו צריכים את הפיגמנט כדי לחמם. אז נשאר עוד שערות פה ושם. לכן כדאי להתחיל את זה בגיל צעיר, ולא לחכות לשיער הסיבה. מה הטווח הזמן בין טיפול לטיפול? בהתחלה מתחילים בסביבות 1.5 חודש עד חודשיים, וככל שהטיפולים הולכים ומתקדמים, הזמן הזה גדל, כשהעיקרון זה שתהיה צמיחה מלאה, כדי לעבוד על השערות שמחוברות לזקיק. ומבחינת המחיר, זה משתנה בגלל שזה יותר שיער מאשר נשים, או שזה אותו מחיר, מחירים של גברים ונשים שונים? של גברים אנחנו ממליצים על מחירים ללקוחות שלנו יותר גבוהים, כיוון שהאזורים הם יותר גדולים, לכן זמן הטיפול הוא יותר ארוך. אבל זה באמת משתנה גם מאזור לאזור, ובין טכנולוגיה אחת לשנייה. כן. תודה רבה, עינת. בשמחה. תודה.